ואין הרב מנחם מנדל, זכותו ומזלו הגובר יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. הכהן, לעילוי נשמת, כהן גד בר ביה. אומר הרבי, היום יום בית אייר י"ז לעומר. טוב לעומר. שיעורים חומש תהילים תניא. יום הולדת את אדוני אבי זקני. זקני זה הסבא של הרבי הקודם, שהפתגמים בספר הזה הרבי ליקט מתורתו של חמיד. אז שהוא כותב זקני זה הסבא שלו, מורי ורבי, מהר"ש, רבי שמואל קראו לו, הוא היה בנו השביעי, בין הזקונים של האדמו"ר הצמח צדק, נכדו של בעל התניא. כל אחד שימשו באדמו"רות, מי שמילא את מקום אביו היה הצעיר ביותר, זה היה הוא. וזה כמובן דברים שנבחרים מלמעלה, שזה לא קשור לגיל. היה לו אחים קדושי עליון ששימשו באדמו"רות, והוא, שהיו בתואר אדמו"ר, והוא מילא את מקום אביו. הוא נולד בשנת תקצ"ג, בערך לפני 200 שנה. בגיל 7, אדמו"ר הצמח צדק, האבא שלו, בחנו פעם. הוא בא אליו, כפי הנראה לפי הסיפור, למוסד שבו הוא למד, לחיידר, לתלמוד תורה, ובחן אותו בנוכחות הילדים האחרים, או בנוכחות המלמד שלו, וילדים אחרים. הסבא, הילד בן 7, כל כך הצליח, שהמלמד שלו התפעל מאוד מההצטיינות, מהתשובות, מהידע. לא היה מסוגל להתאפק המלמד, ואמר לצמח צדק, הוא אומר לאבא שלו, לרבי, בדרך כלל לא מדברים ככה עם רבי, אבל הוא כך התפעל מאוד, ילד פלא. אז המלמד פונה לאבא שלו ואומר לו, לרבי, ואמר לצמח צדק, מה אתם אומרים? הוא מצליח על הילד. ענה לו הצמח צדק, מה יש להתפעל שתפארת שבתפארת מצליחה? הילד נולד בספירת תפארת שבתפארת. אז הוא לא אמר, מה יש להתפעל שילד שנולד בכזו ספירה? אלא, מה יש להתפעל שתפארת שבתפארת, הספירה, שהיא שלמות היופי והתפארת של הבורא, מצליחה. זאת אומרת שאצל הילד הקטן הזה, בנשמתו האירה ספירת תפארת שבתפארת. כן? לכן הוא לא אמר זה ילד שנולד בספירה הזאת. הוא נולד בה, הרבה אנשים נולדו ביום הזה. אצלו האירה הספירה הזו, לכן הוא עשה הכל ברמה הכי שלמה. היה לו יכולות מאוד מיוחדים. מה אנחנו למדים מזה? שכתוב בחסידות שכל הספירות האלה נמצאות בנשמה שלנו. וכשאנחנו נגלה את הספירה הזו של תפארת שבתפארת, אנחנו נוכל לעשות כל דבר באופן הכי מפואר ושלם. זו יכולת שקיימת בנו, הוא לא סיפר. מה הסיפור? כאילו, שיוצא שמפארים את האדמו"ר המהר"ש. מה אני עושה עם זה? מה זה נוגע אלינו? אני לא נולדתי בתפארת שבתפארת, אנחנו לא אדמו"רים, לא בני אדמו"רים. כלומר, ברור שהכוונה, כן, לכאורה, בפשטות, שהיכולת הזו קיימת אצלנו. אצלו זה היה ברמה שלמה מאוד, בשיא השלמות. אבל זה קיים אצלנו, בעצם זה שקוראים את זה עליו, אז זכותו מעוררת אצלנו את העניין הזה. שאדם צריך לחתור לעשות הכל באופן הכי שלם ומפואר, כי יש לו יכולת כזאת. כי יש בתוכו גם תפארת שבתפארת. ענייני גאולה ומשיח. אז לא חיים יפים, אלכסנדר. חיים מפוארים באופן של תפארת שבתפארת. בכל התחומים. ככה יהיה. לנו ולכל עם ישראל.
אנחנו עדיין ברמזים, בצירופי בראשית, עוד מעט מסיימים את הנקודה הזאת. בראשית יצורף תאי שרב. אומר הגר"א דקלה בצירופי בראשית, תאי שרב, ראשי תיבות, 9 אב יאה, שמחה רבה בגאולה. כתוב לי לעתיד לבוא, כל הצומות, אומר הרמב"ם בהלכה, יהפכו לששון ולשמחה. ממילא 9 באב יהיה חג גדול. וגם בראשית יצורף עתיש הרב. ראשי תיבות, 4 תעניתים יהיו, שמחה רבה בגאולה. לא רק 9 באב, אלא כל 4 תעניתים, כפי שהרמב"ם אומר, יהפכו לבית ישראל לששון ולשמחה תקף ומיד ממש. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. רגע, נעשה היום. לכבוד ישראל, בן אורנה. רגע. היום 17 יום שהם 2 שבועות ו3 ימים לעומר. הרחמן יחזיר לנו עבודת בית המקדש. למקומה במהרה בימינו אמן סלע, תפארת שבתפארת.